אלן, ממש עכשיו אני יוצא משלוש שעות של זום עם עמית, אופיר ומועדון הלקוחות שלו. מה אני חושב על הסשן הזה של השלוש שעות? אני בתור עצמאי, סך הכל, יש לי קהילה מאוד גדולה של מתאמנים. אני מוביל אנשים לחוסן, לבניית חוסן פיזי ומנטלי. סך הכל על פניו, אני באדם מאוד, עם קהילה מאוד גדולה, מאוד שמחה באמונים, אבל בעולם העסקי שלי, אני איפשהו במחאות באדם מאוד בודד, כי אין הרבה אנשים שאני פוגש כל יום. אני בימי שאני מחכה לשעה 9 כדי להיות בסיעור מוחות עם עמית אופיר וכל הקהילה שהיא קהילה מקסימה של אנשים סופר מקצועיים. מה יוצא לי מכל זה? אני מקבל תכנים, אני מקבל אנרגיה גבוהה, אני מקבל תדר גבוה, אני מקבל ביקורת בונה, אני מקבל, אנחנו עובדים בצורת מקל וגזר, זאת אומרת עמית נכנס לנו לפרסום שלנו, לתכנים שלנו ונותן ביקורת, לא רק הוא. כל החברים שנמצאים באותו רגע בזום, נותנים את הסשן שלהם או את הסי שלהם לגבי מה שהם רואים באותו רגע, את החוויה שלהם לגבי אותו בן אדם, אותו בעל עסק שהוא מציג את הפרסום שלו ברשתות, איך שהוא נראה ברשתות. ובעצם אנחנו אחרי הזום הזה של השלוש שעות, אנחנו במחאות דלוקים לעשות פעולות טובות, שבאופן ישיר יכניסו לנו כסף, באופן עקיף יבנו לנו אוטוריטה ומותג, שהוא מותג מנצח. אצל עמית אופיר לא מתפשרים, אצל עמית אופיר עובדים חזק כדי להיות מקצוענים. עמית נאה דורש נאה מקיים, בשנים האחרונות הוא בנה עצמו מותג, הוא בונה את המותג של עצמו ודרכו גם כן מכניס הרבה כסף, דרך זה שהוא עוזר להרבה אנשים גם כן להכניס כסף. ואני ממליץ לכל אחד ואחת שהם one man show, בעלי עסק שהם one man show, להיכנס למועדון העסקים הזה שבעצם משאיר אותך עם המון ידע, המון אינפורמציה. וזהו, תודה על הכל עמית, המלצה חמה.